אתה פתאום רואה כיסא, אתה אומר, אה, הנה כיסא. תבין, אה, הנה קיר, אה, הנה בן אדם. תבין, כמו אתה חושב, אתה היית במדבר 300 שנה, פתאום אתה אומר, אה, הנה בני אדם. אתה אומר, אה, הנה עולם, אה, שמש, אה, הנה, איך, הנה, הוא ואה. אתה חזר לך מודעות? כן, חזר לך מודעות. עכשיו, ואז אתה אומר, אה, הנה שמש. עכשיו, ואז אתה מסתכל על העולם, אבל אז כשאתה מסתכל על העולם, אז אם פעם שהסתכלת על הכיסא, אמרת, כיסא, אני, לא אני, אתה מבין? אז עכשיו אתה אומר, אה, הנה כיסא, אבל אתה עדיין זוכר בתוכך את הכלום. אתה עדיין כאילו אומר, זה לא כיסא כיסא, זה אני זוכר לפני שדקות נרדמתי. אתה מבין? זה כמו נגיד שאתה נרדם, זה כמו נגיד שאתה ישן. בוא נתחיל מה ישן, אתה ישן, אז אתה מתעורר, אז אתה עושה איזה משהו זה, ואז אתה עוד פעם נרדם. אבל אז אתה רגע, אומר, רגע, אבל אני באמצע חלום. אני לא כאילו זה, זה אני בחלום. אתה מבין, נגיד שהיית, נגיד שעכשיו לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה חולם, ועכשיו עומדים לפטר אותך בחלום. אתה לחוץ, ואתה מתחיל לשאול, רגע, מה אני אעשה? אני אעשה ככה, אעשה ככה, אעשה ככה. אז אתה פתאום מתעורר. עכשיו, אתה כל כך מתעורר, שאין כלום. בהתעוררות הגדולה ביותר אין כלום. עכשיו, ועכשיו התחדש לי שזה השכל שיש באלה שמתעוררים ולא זוכרים מה היה כשהם ישנו. מה מלובש בזה? שכשאתה מתעורר לגמרי, אתה לא זוכר שום דבר ממה שקרה לפני כן. הבנת? זה האנלוגיה בתהליך, יש אנשים שאומרים, נרדמתי, כשקמת לא זוכר. אז מה זה מבטא? לאיזה תהליך זה מקביל? זה מקביל לזה שכשאתה מתעורר לגמרי, אז אתה לא זוכר שום דבר ממה שהיה קודם. זה... אבל לא, מתעורר, כאילו שהתודעה שלך מתעוררת, לא, לא מתעורר, תראה. הוא נגיד אומר שכשהוא מתעורר הוא לא זוכר מה הוא חלם. זה מבטא את זה שכשאתה מתעורר לגמרי, כאילו כשאתה מסתכל פנימה לתוך העני החוצה, אז אתה לא זוכר שום דבר מה שאתה, אפילו לא זוכר, אתה אפילו לא זוכר שחלמת שהיית קיים. אפילו שחלמת שהיית קיים, גם את זה אתה לא זוכר. עכשיו, ואז אתה נרדם עוד פעם, אבל אז אתה פתאום מבין שאתה כאילו זוכר, כאילו זה נראה לך אחרת, זה לא אותו דבר. כאילו אתה חווה את זה שזה לא רציני. כאילו עם כל הסיפור, אבל אתה אומר, זה לא באמת. אני לפני שנייה, אני לא זוכר, כאילו, תבין, כי הסתכלת פנימה. זה נקרא רשימו. עכשיו, ואז אתה שואל את עצמך את מה ששאלת את עצמך קודם. כי לפני שהסתכלת לפה, שאלת את עצמך, איך הגעתי לפה? למה אני קיים? איפה הגעתי לפה? ואחרי שהסתכלת לפה, עכשיו, כשהסתכלת לפה, לא הייתה לך שום שאלה. כי אפילו לא זכרת שאתה קיים. כאילו, אפילו המחשבה, הייתי קיים, איננה, אז אין שאלה למה, למה יש משהו קיים. כי אפילו אני קיים, לא ידעתי. עכשיו, כשאתה חוזר לפה, ואז אתה שואל את עצמך, איך חזרתי לפה? למה אני קיים? ואז אתה מבין את מה שאני מסביר. שאם אתה מסתכל לפה, אם אתה מחפש את התשובה פה, אין תשובה מוחלטת לשאלה למה אתה קיים. אין תשובה. אמרנו כל מה שהסברנו. אתה תיתן תשובה, נתן עוד שאלה, לופ, צמצום, כל הסיפור. אבל בגלל שאתה זוכר שיש לך את הרשימו שהסתכלת לשם, אז אתה יודע שזה לא באמת שאלה למה אתה קיים. אז כאילו, אתה לא יודעת את זה? אני אסביר לך עוד פעם. נסביר עוד פעם, תקשיב. בן אדם אומר, למה אני קיים? מה משמעות החיים? למה העולם קיים? איך נוצר? למה נוצר? שאלות. עכשיו, אם אתה רק פה, אתה אבוד, אתה אומר, מה? אני לא מצליח למצוא תשובה. ובאמת אין תשובה. אתה לא מצליח למצוא תשובה, ובאמת אין תשובה. אבל אם הצלחת להסתכל אחורה, והיית בכלום, וחזרת משם, אז עכשיו יש לך... עכשיו, מה קורה? עכשיו, כשאתה שואל את עצמך למה אני קיים, או למה זה קיים, או מה אני צריך לעשות, או איך אני אחליט, או כל שאר השאלות בעניינים, אז אין לך, אז קודם כל אתה עדיין באותו מצב שגם קודם לא הייתה לך תשובה, אבל אתה גם קולט שאין שאלה. למה? כי אתה זוכר את נקודת המבט שבה אין שאלה. עכשיו, כשאתה פה, כשאתה מסתכל רק לפה, אתה אפילו לא יודע שאין שאלה. אתה לא יודע שום דבר. אתה אפילו לא יודע שאין שאלה. כשאתה פה, אז אתה יודע שאין שאלה. כי אתה זוכר שהסתכלת קודם לשם. אתה מבין אותי? מה הבנת?
ואתה מבין אתה... לא, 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 לא. תסביר. מה שאתה רוצה. מה אתה לא שהבנת? למה אתה קיים? אם בן נשאל את עצמו למה הוא קיים, אז אם הוא מסתכל החוצה, אז הוא לא יכול למצוא את התשובה לשאלה הזאת, אז הוא מתחיל לחפש פנימה. אוקיי. וכשהוא מגיע לנקודה שהדבר הכי תשובה טוב זה אני קיים, אני קיים, ואז הוא מתחיל גם לחשוב בזה, מה זה אני? מי קיים? למה קיים? איך קיים? מה זה קיים? אז הוא נכנס פנימה עד הסוף, עד שהוא מסתובב כאילו לגמרי, כמו שאמרת. פליפ פלאפ. אוקיי. ו? כשהוא שם עד הסוף, אז כאילו זה מקום שאין בו שאלה, ואין לך מה זה שאלה, וכאילו... כאילו... לא, סגור, סופי, אפילו להגיד סגור זה קטן. כן, אפילו כאילו... זהו, אין כאילו מה... אין אפשרות להוסיף עוד. זהו. זה אפילו לא מוגדר, זה אפילו לא טוב, הבנתי שכאילו, אין לך אפילו את ה... מה? אין לך אפילו את ה... כאילו עוד... זהו. ואז אין לך שאלה אם הבנתי, לא הבנתי, כן הבנתי, כאילו, אין, זהו, נגמר לך השאלות מעצמו. כן, הבנתי. אוקיי, ומה אחר כך? כשאתה מסתובב, כשאתה חוזר, איך אתה מסתובב? למה אתה מסתובב? קורא מעצמו. לא, אבל למה? אתה רצית להסתובב או שזה מעצמו? לא, רגע, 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 אז זה מה שאני מסביר, זאת השאלה, אז מה התשובה? רגע, תמשיך את ההסבר. לא, ואז מה קורה? ואז אתה מסתובב ו... ואז קודם כל, איך אתה חווה את המציאות? אתה רואה כמו חדש, כמו ש... חדש מהניילון. אתה חושב שאתה מקבל חדש, אתה אומר, זה מהניילון חדש, זה שולחן חדש. לא, אבל תקלוט מה אני מסביר, תקלטו מה אני מסביר. אתה כאילו מסתכל על השולחן, אתה חווה, הנה, עכשיו זה חדש. נבין, כי אתה אומר, סוף, זה כבר, אני נמצא פה כבר הרבה זמן, זה... מה, זה עכשיו, הנה, עכשיו זה, הנה, עכשיו נוצא. כל פעם זה כאילו, כל רגע זה ככה אתה למה לא? כן. כן. אם אתה חושב על זה, תלוי כמה רחוק אתה מסתכל. כי אם אתה מסתכל לתוך הנפרדות רחוק רחוק, אז אתה לא ראית שזה חדש. אבל אם אתה דייטה, כאילו אם חזרת משם לפני שתי דקות, אתה אומר, שתי דקות זה לא קיים. כמה זה שתי דקות? לא, הנה, בדקתי עליך שתי דקות. שאלה הבאה, כאילו, אז עכשיו אני... רגע. ואז קופצת לך השאלה, טוב, אז מה אני עושה עכשיו? איך אני חי, מה אני עושה, למה אני הולך, כל השאלות הלופיות. עכשיו, זה כאילו האין שכל, זה השכל, בסדר? עכשיו אתה בשכל. אלא מה? שעכשיו יש לך רשימו של האין שכל. האין שכל, רשימו. עכשיו, ועכשיו אתה גם עם השכל, אבל גם עם האין שכל. אז בשכל אתה חי את החיים הרגילים, אבל כשאתה מחפש את התשובות המוחלטות, אתה מבין שאין שאלה. יש לך את הרשימו של האין שכל. ואז אתה חי חיים טובים, ולא שאלות על התשובות. ואז אתה לא חי חיים טובים. לא, בסדר. אתה חי חיים טובים, אני אשמח שלך. אני לא חי חיים טובים, לא יודע מה זה טובים. זה הרבה יותר טוב, אולי. כאילו זה היה שיעור מאלף, באמת. אבל כי היה לך הקדמות קודם להבין אותו. לא היית למד קודם, הייתם מבין מה שדברים עכשיו. מצוין. נכון? כמה דברים היית צריך להבין קודם, כדי שאתה מבין שעושים ככה, אתה מבין מה מלובש ועושים ככה. קודם כל, זה שעשית תנועות בציורים, ואתה יודע, ועשית את זה. זה מדהים. עכשיו, בוא נעשה כזה תהליך, שאני שואל רגע, אני קיים? לא קיים, נכון? אני אומר, אני קיים, איך אני יודע שאני קיים? כי אני מרגיש תחושות. שיש לי תחושות, זה אומר שאני קיים. תחושה זה אומר קיום. איך אני יודע שאני קיים? אז בוא רגע. לא, אני רגע רוצה לסיים את הנושא הקודם. הנושא הקודם, הסיום שלו אומר, שאחרי שאתה לא קיים, ואז חזרת להיות קיים, ונשאר לך רשימו, בסדר? ואז אתה חווה אחרת את העולם שפה, ואז אתה כבר לא מחפש את האושר. כאילו, אתה כן מחפש את האושר. כן. דוגמה, אם נגיד חסר לך מלח באוכל, אתה מוסיף. אתה רוצה אומר, אני רוצה להיות מאושר, אני רוצה שיהיה זה. אבל אתה לא באמת מחפש את זה, כי באמת אין שאלה.